במוקדם או במאוחר יגיע צהל לרפיח. 2-1. בינתיים הוא קוטש את חאן יונס. ברפיח תמוד ישראל מול כמה החלטות ואתגרים, ובעיקר נוכח הימצאותם של מאות אלפי פליטים עזתיים בשטח קטן. מצרים כבר עוטטה שאין לה שום כוונה לארח את הפלסטינים, ושהיא רואה בהגירתם לסיני פגיעה בביטחון הלאומי. שימו לב מה אומר הנשיא הסיסי לראשי הצבא שלו באירוע לציון 50 שנה למלחמת יום הכיפורים. זה דור אסיל וראיסי לקוואת המוסלחה, והוא חמאית الحدود المصريه وتامين الامن القومي المصري لو بخدي بخر اسيسي لدبر لصفاو على خولات سويس مول مفجان صبائي مرشيم של הארמיה השלישית מצרים נעמדת על רגליה האחוריות ככל שסכנת התפרצותם של מאות אלפי פליטים עזתיים הולכת ונעשית ממשית. اذا كان هناك فكره للتهجير توجد صحراء النقب في اسرائيل. את העזתים הוא משאיר לצהל. אסיסי מבין שפלסטינים בסיני הם בסיס לטרור. אנחנו בננעל פקרת המוקאומה, פקרת הקטל, מנקטע גזה אלה סינה. מצרים כבר הוטטה לישראל שהמלחמה בעזה עלולה להביא לתוצאות קשות. לנחנה נראה, אנה מה יחדוס פי גזה לאן, הוא מוחאולה לדפע סוכן המדניים אלה ללגו ולהגרה אלה מסר. מצרים הבהירה שהיא מוטרדת מאוד מכוונת ישראל לפעול קבוע על ציר פילדלפי. אין הסתמרר על עמליית העסקריה, על חליה, שיקון לה תדעיית אמניה ואינסניה, יומכן אן תוכרג ען הסייטרה. מצרים החלה לשפץ את מעבר רפיח, והיא פועלת כל הזמן להזרים פנימה מזון ותרופות. מנגד, וכדי להוכיח שאין בכוונתה להתפשר, סגרה מצרים פעמים אחדות את מעבר רפיח בלוחות בטון. חמאס מזה את הפוטנציאל למתיחות בין ישראל למצרים. ולכן, הל וסל ביקום הדעף והלעג'ז, אנכם לא תסתטיעון תחריק סיירת אליגאתה. אחד האיומים שישמיע בכיר חמאס, אוסאמה חמדאן, היה כל כך חריף, עד שחבריו להנהגת חמאס ניסו לרכך את המסר. לא יעני אנה القضיה הפלסטינית ستنتهي, לכנهم سيثبتون حيثهم وسيستمرون في المقاومه. בינתיים שלחת חמאס את המסכנים להביך את הסיסי. אתגר נוסף שיעמוד בפני צהל הוא תעשיית המנהרות ברפיח, תעשייה שהתפתחה במשך יותר מ-20 שנה. מנהרות רפיח רחבות במיוחד, יש שטוענים שכלי רכב עברו בהן ללא הפרעה. מדובר בתעשייה מניבה שחמאס גזרה ממנה קופונים שמנים. בל תשמלו תהריב הסילח וסילען כלחומור ולווקוד والمخدرات بمنهارات المشمشوت لافرخه توفين اوفر جم نشك הרבה מאוד נשק. לפני מספר שנים יצאה בלוגרית מצרית לסיור מנהרות. العماره اللي قدامنا دي نزلت هبطت من كتر ما الانفاق اللي اتعملت تحتيها. بתוך דקות הגיעה ממצרים לעזה. شايفين الناحيه الثانيه احنا دلوقتي جوه نفق اخيرا. رفيح افخال اير مكلات انكيت الي ازرمو لماله من 1.5 مليون عزاتين. האנשים האלה ישנים ברחובות, בהן יעברו אולי בקרוב הטנקים. התושבים חיים ברחובות, מתנדבים, פתחו מטבחים ובתי תמחוי. מים ניתן עדיין למצוא ברפיח, גז רק בקושי. לתושבים כבר אין לאן לברוח. חזרה צפונה זאת ממש לא אופציה. ונזחנו ממנטקת אל-עזאטר למנטקת אל-נסר, וממנטקת אל-נסר נזחנו לח'אן יונס, ומח'אן יונס נזחנו לרפח. התמרון הקרקעי בשטח הזה יעמיד בפני צה"ל וישראל שורת אתגרים מיוחדים. ישראל כבר נערכת להפתיע בשורת פתרונות.